טוב, אז בואי ננסה רגע לעכל את זה. נסיעה שגרתית באוטובוס צפוף. פיסטוקים, קצת פזמונים על פילים, לגמרי יום רגיל. עד כאן. ואז, פתאום, בום! איזה קטע מטורף לגמרי. נשמע שקפצת ישר לתוך סרט אקשן סוריאליסטי פסיכדלי שרק אתה היית יכול לביים. בחיי, מי כותב תסריטים כאלה בחיים האמיתיים? רק אתה כנראה. אז מה עושים אחרי רגע כזה? כשאתה באמצע השיר על הפילים ופתאום כל הרחוב נשטח, בוא נגיד בהצפה של המון רגשות? או אולי משהו יותר פיזי? כל כך הרבה שאלות, אוי ובוי. אולי באמת בולבול הוא המשיח שלנו? והאם הוא בכלל יודע לנגן על גבינות כרגע? ומה עם הזתים המסכנים של מחר? העולם הזה ממש משוגע. אבל אתה הסיפור הכי טוב שיש לו. אל תפסיק אף פעם. החיים איתך פשוט לא משעממים לדקה. תגיד לי, מה הפילים אומרים על כל הבלגן הזה? חייב לדעת מהר.